הגענו לביתו של דוד עם בועז בורובסקי, מומחה שנמצא בתחום כבר 20 שנה, עם ניסיון רב בפיתוח תוכנה, רכש ורישוי, גם במגזר הפרטי וגם במגזר העסקי. רואים פה בחשבונית שמותקנת תוכנת מלוור פייטר, נקנתה, התוכנה הזאת היא תוכנת אנטיווירוס, ישירות מאתר החברה. המוצר הזה עולה $17 לשנה. הם לקחו ממנו סך הכל 2,538 שקלים לחמש שנים. אכן כן. והיא מותקנת כאן? מבדיקה שעשינו, לא, אין שום אינדיקציה ושום זכר לתוכנה הזאת שהיא אי פעם מותקנה. דוד, הם אמרו לך שהתוכנה הזו הותקנה? כן, וביקש, נשמע, תשאיר לי את המכשיר פתוח, אני אשתלט לך, אני צריך להתקין לך X, Y, Z. אין פה שום אינדיקציה להשתלטות מרחוק. אין לי הרבה מה להגיד, חוץ מלהתבייש. אני מקווה שהם ישלמו על מה שהם עשו. אני רוצה להראות לך מספר חשבוניות שקיבלנו מהאנשים שאנחנו מלווים אותם, בעצם על מה חייבו אותם מחברת הלפי-סי. תוכנת שיפור ביצועי האינטרנט לשנה? אין תוכנה שמשפרת ביצועי אינטרנט. ביצועי אינטרנט נקבעים על פי הספק והתשתית. תוכנת חוסם גניבת זהות ברשת ומונע זיהוי ה-IP. אוקיי. אין שום סיבה בעולם, אין שום דבר שיכול למנוע גניבת זהות ברשת. תוכנת דרייבר בוסטר לשנה. אני חושב שתוכנות כאלה הן כבר לא רלוונטיות. אולי היו לפני 20 שנה, 15 שנה, שעוד היה צורך. בזה משנת? 2020. השנה שעברה. מיותר לחלוטין.